אנשים שלנו שיש להם לקויות פיזיות ומוגבלויות, הם צריכים עזרה בגלל שהם לא מסוגלים לעשות את הדברים לבד. וההורים, גם אם הם ישנם, הם עייפים ואין להם את היכולת הזה. חלק גדול מהמתנדבים שלנו הם מהקריה האקדמית אונו. ההתנדבות בבית נועם היא ההזדמנות הכי מדהימה שהייתה לי בעולם לתת ולקבל יותר ממה שחשבתי שאני אקבל. כשהתחלנו את ההתנדבות במקום המוכר לו, זה תרם המון לאמון בינינו, לפתיחות מההתחלה ולקשר המתמשך לאורך זמן. ההדרה של אנשים עם לקויות נובעת בעיקר מסטיגמות, מדעות קדומות, מסטריאוטיפים, וכל שנצליח להפגיש אנשים עם לקויות לאנשים ללא לקויות, נוכל לשנות את העמדות שלהם. אני חושבת שהפרויקט התנדבות בקריאה האקדמית אונות בהחלט יהפוך אותי למטפלת יותר טובה ועוד יותר לאדם יותר טוב. כדי להכשיר את המטפל של המחר, להכשיר אותו אקדמית, אתה קודם כל צריך לוודא שהוא בן אדם. מטפל חייב להבין שזה לא פחות חשוב מההכשרה המקצועית שלו. השינוי כבר התחיל.